אנחנו ממשיכים בביאור משכם מבוא לתורה שבעל פה, ואנחנו עסקנו, אם כן, בהבחנות בין סוגים שונים של גילוי התורה, כששלושת הצינורות העיקריים הם תורה שבכתב, תורה שבעל פה ותורה של משיח, כשכל צינור יש לו מטרה אחרת, כך שאי אפשר להטיל על התורה שבכתב את התפקידים של התורה שבעל פה, ועל התורה שבעל פה את התפקידים של התורה שבכתב. על מנת להבהיר קצת יותר את הדבר, הייתי רוצה לדון אתכם בסתירה, לכאורה, בין שני מקורות תנאיים, שני מקורות בחז"ל. כולם יודעים שמשה קיבל את התורה מסיני. השאלה היא, למי הוא מסר אותה? נו, מה ידוע לכם בנושא? ליהושע, נכון? איך אתה יודע? כתוב איפה? מסכת אבות, פרק א', משנה א'. משה קיבל תורה מסיני ומסרה ליהושע. מי יהושע? זה הגיע לזקנים, זקנים ונביאים, נביאים מאנשי כנסת הגדולה. הם אמרו שלושה דברים. משמע שעד אז, אף אחד לא אמר כלום. כן, פתאום, יום אחד, אנשי כנסת הגדולה מחליטים שהם צריכים גם לומר שלושה דברים. לפני כן לא אמרו. והשאלה היא, מה הסיבה שלא אמרו? כן, מה, ולמה פתאום התעורר הצורך לומר? אז זה אם כן המקור הראשון. המקור השני סותר את זה לחלוטין, הוא במסכת עירובין. תנו רבנן, כיצד סדר משנה, משה, לא זוכר בדיוק את המילים בדיוק, אבל היה מלמד את אהרון. היה שונה פרקו לאהרון. אהרון היה גומר ללמוד אצל משה, ויושב מצד ימין של משה. נכנסו אלעזר ואיתמר, זה לא נכון ימין? צד שמאל? צד שמאל, שיהיה צד שמאל. צידו של משה, זה מה? מצידו של משה. אמרתי שאני לא זוכר בדיוק. ואז יושב מצידו של משה, נכנסו אלעזר ואיתמר, ומשה שנה להם פרקם. ואז עומדים אלעזר ואיתמר במקומה, ויושבים משני צידי משה ואהרון. נכנסו 70 זקנים, משה לימד אותם, עברו הזקנים לצידיהם של משה, אהרון, אלעזר ואיתמר, נכנסו כל ישראל ולמדו. ואז נסתלק משה, ואהרון היה חוזר על הדברים. נסתלק אהרון, אלעזר ואיתמר חזרו, נסתלקו אלעזר ואיתמר, 70 זקנים לימדו, נמצא, כולם למדו את התורה 4 פעמים. הלך? הלך, כן. נפטר. לא, לא נפטר. כל פעם הרי משה לא קם לתחייה כדי ללמד את הסוגיה הבאה. אבל זה באמת ש... במיוחד שלא יכול להיות שמשה נפטר לפני אהרון, כי הרי כתוב בתורה שאהרון נפטר לפני משה. כך שהביטוי נסתלק, אין הכוונה שלו מלשון מיטה, אלא הכוונה הלך. מה זאת אומרת? משה הלך. אז אהרון חוזר על מה שהוא שמע. הרי כמה פעמים אהרון שמע? כבר 4 פעמים. עכשיו הוא מלמד. יוצא לפי זה שכל אחד מישראל שמע את התורה 4 פעמים. כמובן במדרגות שונות. אהרון בוודאי שכשהוא יושב עם משה לבדו, הוא לומד בעומק מסוים או בסתרי תורה שאינם נמסרים לרבים. כן, בבקשה. אני זוכר שהיה כתוב שיתרו בא לבקר את משה, והוא אמר שהוא לא יכל לשפוט את העם לבד, נכון. ושהוא ייתן... כן, פה לא מדובר על שפיטה, פה מדובר על לימוד. כן, השאלה האם אפשר לשפוט מישהו בלי לדעת את התורה וכו' וכו', ואולי יש פה הנחה שאם הוא פיזר סמכויות של שפיטה, והשפיטה מבוססת על משהו. ברור. אבל קודם כל היו לומדים. ואנחנו כאן עסוקים בשאלה איך למדו. עכשיו, שימו לב שהברייתא היפה הזאת, שמובאת גם על ידי הרמב״ם בהקדמתו למשנה, מחסירה אדם אחד. מי? יהושע. אז פעם מישהו אמר לי, טוב, הוא הגיש את הקפה באותו זמן לכולם. כן, מה אתה אומר? מתי זה קרה, כל הלימוד הזה? במדבר, בחייו של משה, בטוח. כן, בסדר. כן. כמה זמן אחרי מתן תורה? אין לי שום מושג. זה משה היה מלמד, 40 שנה משה לימד, אז מן הסתם שהיה חוזר על עצמו הסיפור הזה כל הזמן. כן?
כל פעם שכאילו דבר השם, אז משה... תאר לעצמי, או שהיו הזדמנויות מיוחדות, שמשה היה עושה את כל העם, הוא אומר, עכשיו לומדים תורה. כן? עכשיו, אם כן, הסתירה פה גלויה לחלוטין, במשנה, במסכת אבות, משתמע בצורה ברורה, שמי שקיבל את התורה ממשה הוא יהושע, במסכת עירובין, ברור שזה אהרון ובניו, ו70 הזקנים. וזה תורה והתורה? ואם כן, יש פה סתירה. מה שמעניין אותי כעת זה שיהיה ברור שיש פה סתירה. אני לא מעוניין קודם כל בתשובות, כי הרי כלל גדול אמרו הגדולים, גדולי התורה, שכדי שתהיה תשובה טובה צריך קודם כל להבין את הקושיה עד הסוף. עדיפה קושיה טובה מאשר תירוץ צולע. בסדר? טוב. ובכן, אז מה זה אומר? האם יש פה מחלוקת בין שתי מסורות? בואו נבדוק את זה. בעצם במקום לסמוך על הברייתות, או על דברי התנאים, בואו נבדוק מה התורה שבכתב מספרת לנו על זה. הרי גם בתורה שבכתב מסופר שמשה מסר את התורה. אז איפה זה כתוב? בפרשת וילך. נכון? נכון? אז בואו נבדוק. אני בטוח. בואו נבדוק. יש פה, הנה, בספר דברים... ויקרא משה ליהושע. אני קורא כאן בדברים למד א' פסוק ז'. ויקרא משה ליהושע. בשביל מה הוא קורא לו? בוא נבדוק. ויאמר אליו לעיני כל ישראל, חזק ואמץ, כי אתה תבוא את העם הזה לארץ אשר נשבע השם לאבותם לתת להם, ואתה תנחילנה אותם. והשם הוא ההולך לפניך, הוא יהיה עמך, לא ירפך ולא יעזבך, לא תירא ולא תחת. אז איזה תפקיד הוא נותן ליהושע? מנהיגות מדינית, צבאית. מה עם תורה? כמו מוזכר, נכון? פסוק מיד לאחר מכן. ויכתוב משה את התורה הזאת, ויתנה, אלא כהנים, בני לוי, הנושאים את ארון ברית השם ולכל זקני ישראל. אז זה כמו מי? כמו אבות או כמו עירובין? כמו עירובין. נכון? כתוב מפורש. אחרי שהוא דיבר עם יהושע, שמים לך, בדיוק במקום שבו היה מתבקש שתגיד שהוא מוסר את התורה ליהושע, יהושע מועמד בצד, משה כותב את התורה, נותן אותה אל הכהנים בני לוי. זה תורה שבכתב. בינתיים בוא נדבר רק על התורה שבכתב. בסדר? אני גם לא בטוח שזה התורה שבכתב. בואו נבדוק. פסוק יהוד. אני קורא עוד פסוק. בסדר? אני קורא עוד פסוק. ויצב משה אותם למור. מי זה אותם? את הזקנים, הכהנים והזקנים. את כולם, גם את יהושע. גם יהושע אתה אומר? כן. אני לא יודע. הרי אם לפני כן כתוב... ויכתוב משה את התורה הזאת, ויתנה אל הכהנים בני לוי הנושאים את ארון ברית השם ואל כל זקני ישראל, ויצב משה אותם. זה מפגש אחד שבו מחלקים משימות. אתה יהושע, התפקיד שלך כזה וכזה, אתם הכהנים, התפקיד שלך. אז אתה אומר ככה, משה אומר ליהושע, אתה תעסוק במלחמה. לכהנים הוא נותן את התורה, ויצב אותם, יש לו משהו לכולם. נבדוק, צריך להוכיח מה שאתה אומר. זה אפשרי, אבל לא הכרחי. בוא נבדוק. ויצב משה אותם לאמור. מקץ 7 שנים במועד שנת השמיטה בחג הסוכות, בבוא כל ישראל לראות את פני השם אלוהי, אלוהיך, לא מובן, היה צריך להיות כתוב, אלוהיכם, הרי הוא מדבר, ויצב אותם, פתאום הוא אומר, בבוא כל ישראל לראות את פני השם אלוהיך, במקום אשר יבחר, תקרא את התורה הזאת, נגד כל ישראל באוזניהם. מי זה תקרא? זה המצווה למלך. היה צריך לכתוב תקרא. אז הוא פונה אל המלך. זאת אומרת שהוא פנה כאן אל יהושע. באותו מעמד שהוא מוסר את התורה לאהרון ובניו, זה לכהנים, זה אהרון כבר נפטר, שהוא מוסר את התורה לכהנים, באותו מעמד ממש הוא מטיל מצווה תורנית על יהושע. מה היא? לקרוא את התורה. באוזני... נגד כל ישראל באוזניהם, אקהל את העם, אנשים ואנשים ואתה וגרך אשר בשעריך למען ישמעו ולמען ילמדו ויראו את השם אלוהיכם ושמרו לעשות את כל דברי התורה הזאת ובניהם אשר לא ידעו ישמעו ולמדו ליראה את השם אלוהיכם כל הימים אשר אתם חיים על אדמה אשר אתם עוברים את הירדן שמה לרשתה.
אז פה אנחנו אומרים שהתורה שילבה בכוונה והיא הכניסה לנו את הכתוב במסכת אבות. פתאום. זה יהושע. כתוב תקרא, לשון יחיד. אז מה? למי הוא דיבר? למי באמת? לא יודע. אז בדיוק אני אומר לך למי הוא דיבר. אז מי אמר שיהושע תוכיח? פשוט, כי בהתחלה הוא מדבר בלשון יחיד, אחרי זה בלשון רבים. מי אמר שיהושע במעמד הזה? פשוט מאוד. הרי אם... זה פותו פשוט. מה כתוב? תגיד לי, אתה מקשיב? אני שמעתי, אבל לא כתוב ששמעתי את המילה. שהוא היהושע במעמד של הזקנים. אז אני רוצה להסביר. רגע, כתוב. ויקרא משה. יהושע. אני אקרא עוד פעם. ואני מקווה שהפעם תקשיב. ויקרא משה ליהושע. ויאמר אליו לעיני כל ישראל חזק ואמץ, כי אתה תבוא את העם הזה לארץ אשר נשבע השם לאבותם לתת להם, ואתה תנחיל לנה אותם. והשם הוא ההולך לפניך, הוא יהיה עמך, לא ירפך ולא יעזבך, לא תירא ולא תחת. ויכתוב משה את התורה הזאת ויתנה לכהנים בני לוי הנושאים את ארון ברית השם. זאת אומרת, משה אמר לי יהושע, לך, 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 בסדר. כן, הוא אמר, נקסט, נכנסו הכהנים. כן, לכאורה, מה זה, אני לא יודע מה היה. לכאורה, אבל אין הכרח. שוב, אני אומר, עכשיו, פה נשאלת השאלה. למי נאמר תקרא? הרי ברור שאם יש פה מישהו שמדברים איתו בלשון יחיד, זה לא יכול להיות הכהנים, כי הכהנים זה לשון רבים. ויצב משה אותם. אז אם אתה אומר שהמצווה היא על המלך, אז מי אומר שהמלך זה יהושע? אז המלך זה המלך, יהושע לא היה מלך. יהושע לא היה מלך. לא, הוא ימני. תגיד לי, אתה תימני? עכשיו. אתה, בשבילך הרמב״ם זה משהו? זה לא קשור לתימני. הרמב״ם הוא משהו לכל ישראל. קל וחומר לתימנים, נכון? אתה לא תימני. לא יודע, אתה די מספיק. אתה לא תימני. כן, כן, רגע, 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 רגע. הרמב״ם... זה רמב״ם, בלי קשור לתימני. הרמב״ם כותב שיהושע היה מלך. מאיפה הרב המוכיח? זה סוגיה מפורשת בסנהדרין. שלומדים מכל ההלכות שמלך שואל באורים ותומים, שכתוב לפני אלעזר הכהן יעמוד, על מי זה נאמר על יהושע? צריך להבין הזקה שהוא תימני. כן, יש כמה דברים שלומדים, כל הלכות מלכות, לומדים מיהושע. יהושע היה מלך, מה אני יכול לעשות? טוב, אז אם כן, על כל פנים, מה שכתוב כאן תקרא, אז ברור שהוא פונה אל מישהו שהוא בלשון יחיד. מי זה יכול להיות? מה? לא ברור, כי יש מקרים שבו פונים לרבים כיחיד. אתה צודק, שלפעמים פונים לרבים כיחיד, אבל הבעיה שאתה במקרה הזה לא יכול להגיד שזה רבים. תקרא את התורה הזאת, אז מה, כל שבט הכהונה יבוא ויקרא את התורה? אז יכול להיות כהן גדול, יכול להיות אחד, נכון? הכהן הגדול. אבל אז יש פה בעיה. למה מוזכר פה... אז זה, היה אפשר הכהן הגדול, אף על פי כן. בלי זה אחד לא יכול עם השני. כן, אני יכול להוכיח לך שהכוונה פה למלך. איך אני יודע? לא, לא מתווכח עם הרבה. לא, לא. היה אפשר לומר, אבל יש לנו הוכחות עם פסוק אחר שמדובר על המלך. הפסוק האחר זה בפרשת שופטים. עכשיו אני רוצה להסביר פה משהו. מה התפקיד של המלך כשהוא קורא בו בתורה? קודם כל זה אומר דבר מאוד מעניין. אם אני צודק שזה המלך, אחר כך נביא לך הוכחה שזה המלך. אבל קודם כל, חז"ל פה... למדו מצוות הקהל שהמלך קורא בתורה. ואני יוצא שלפי זה יש הדרגה. ביום הכיפורים, מי קורא בתורה לפני כל העם? כהן גדול. וכשמגיע זמן הקהל, בסוכות, פעם בשבע שנים, כהן גדול נותן את הספר תורה למלך, והמלך קורא בו. זה פה מתאים לך שהמלך בעצם גדול מהכהן גדול, לפחות במעמד הזה. והדבר הזה גורם ליראה. למה זה גורם ליראה? פשוט מאוד. אין במדינה מי שעליון מן המלך. ורואים שאפילו המלך קורא בתורה. אין במדינה מי שגדול מן המלך. למה? בגלל שהוא זה שקורא. לא. בכל מדינה המלך הוא עומד בראש הפירמידה. בקשר לתורה. נכון? אמת או לא? בסדר. אחרת הוא לא מלך. אז המלך זה מי שעומד בשפיץ. וכאשר רואה כל העם שמי שעומד בראש השלטון משתעבד לקדוש ברוך הוא, הוא קורא בתורה, מקבל את סמכותו מהתורה, אז זה נותן יראה. בסדר, זה בעצם המשמעות של המעמד הזה. בלי קשר, כן, יראת שמיים, בלי קשר לתוכן המדויק של המינוי. זה מה שכתוב הרי. הקל האנשים ואנשים והטף, מה הטף מבינים משהו? למען נשמעו ולמען ילמדו ויראו את השם אלוהיכם. זאת אומרת, יש פה... איזה מעמד מיוחד של יראה. איך קוראים לזה יראת השם? קוראים לזה בעברית שלנו פשוטה, מוסר. אגב, למה המזגן לא עובד? סתם אני שואל. לא שיש לי משהו...
אפשר גם לפתוח את החלונות, לא משנה. אז תפתחו את החלונות, לא צריך, אבל תפתח את החלונות. אתה לא רוצה, אני אעשה את זה בעצמי. טוב. בסדר. רגע. זהו, זה מה שאני רוצה לומר. יש פה לכאורה תפקיד תורני אחר. לפי זה שהתורה חילקה את המסירה של משה לשני צינורות. יש צינור ששייך למלך, יש צינור ששייך לכהנים. מה הכהנים עושים מהתורה? מה המלך עושה מהתורה? זאת השאלה. בסדר? אבל זה כבר אומר שיש לנו פה שתי מחלקות שונות. עכשיו בואו נתקדם עוד קצת. נביא לכם פסוק בפרשת כי תצא. כן, בבקשה. למה לא להסביר את זה כמו רשות מחוקקת ורשות מבצעת, מה שיש היום? זאת אומרת, לכאורה המלך הוא זה שעושה. אתה אומר, המלך צריך לעשות מה שהכהנים אומרים לו. בדיוק. נכון. הכהנים הם אלה שאמורים לתת את התורה, הבג"ץ, מה שיקראו לזה כשזה. אפשרות יפה, אבל היא לא נכונה. ואנחנו נוכיח את זה כעת ממש. אם תרשה לי. אני אקרא לכם פסוק בפרשת כי תצא. פסוק בפרק כ"ד, פסוק ט"ז. לא יומתו אבות על בנים, ובנים לא יומתו על אבות. איש בחטאו יומתו. מה פירוש הפסוק הזה? מה זה לא יומתו אבות על בנים? החטאים. לא. רש"י, בעדות בנים. כלומר, בן לא יכול לבוא לבית משפט להעיד נגד אבא שלו. לא יכול. אפילו שהוא ראה את הרצח, לא משנה, לא יומתו אבות על בנים. כל השבעה קרובים. מה? כל השבעה קרובים. מזה למדו, בדרכי דיוק, על כל הקרובים כולם. כן? איש בחטאו יומת, זאת אומרת, איש בעוונו יישא. איש בעוונו יישא. נו, אין מה בעיה. אז איש בחטאו יומתו. זה אומר שמי שחטא... אז מזה למדו לרבות את כולם. לרבות כל הקרובים. מי שחטא הוא שיענש. אבל זה לא... סליחה, אבל פה, אני רוצה שתבין משהו. כדי להבין את הפסוק, צריך להבין את ההקשר שבו הוא נאמר. הפסוק הזה נאמר בהקשר של הלכות המוטלות על בית דין. כן? או בכלל, דיני ממונות. לא תעשוק שכיר, עני ואביון, מאחיך או מגרך אשר בארצך בשעריך, ביומו תיתן שכרו, וכו'. לא יומתו אבות על בנים, אחר כך לא תתה משפט גר יתום, ולא תחבול בגד אלמנה. זאת אומרת שאתה רואה שפה מדובר על מצוות, לא מדובר על הנהגתו של הקדוש ברוך הוא, מדובר על מצוות המוטלות עליי. אז מה המצווה שמוטלת עליי? שלא יומתו אבות על בנים. אז אומר רש"י, מביא לך בעצם מהגמרא בסנהדרין, שלא יומתו אבות בעדות בנים. אז איך אתה מפרש את הפסוק עכשיו, אתה מלא משפט האחרון? מה? איש בחטאו יומתו. איך איש בחטאו יומתו? לרבות כל הקרובים. יש שם ריבועים, הגמרא עושה כל מיני... זה סוגיה בגמרא. אני עכשיו לא מלמד את הסוגיה. אני עכשיו מביא רק את הפסוק, מציין שחז"ל למדו, ולא מעניין אותי איך הם למדו כעת, כי אני עכשיו לא רוצה ללמד את הסוגיה. אני מציין שחז"ל למדו שהפסוק הזה בא ללמד אותנו פסולי קרוב בעדות. שקרוב לא יכול להעיד. לא לטובה ולא לרע, אגב. בסדר? לא בדיני נפשות ולא בדיני ממונות ולא בשום דבר. קרוב פסול לעדות. אוקיי? עד כאן ברור. עכשיו, אחרי שלמדנו את הפסוק הזה, כפי שחז"ל לימדו אותנו, אנחנו נלמד את אותו פסוק כפי שהוא מובא בספר דברי הימים. יש פה תנ"ך, אולי אחד, מספיק לי אחד. כיוון שאנחנו בישיבה, קשה למצוא תנ"ך. סביר, לא? אין פה תנ"ך? אני ארוץ להביא, אני ארוץ. הנה, יש, מצאו. לא, לא. אולי למטה, מה, יש למטה, למטה. בתוך הארון למטה יש. מה נעשה? אם היה תנ"ך, משהו לא היה הגיוני. כן, אתה צודק. מבין, מבין. מבין. יש פה תנ"ך? זה נורא, נכון? טוב, בסדר. בסדר. בספר דברי הימים ב', פרק כ"ה, פסוק א', בן... מה?
בין 9 ו-20 שנה, המציאו, מלאך המציאו. חזק וברור. דברי ימים ב', פרק כ"ה. בין 25 שנה, מלאך המציאו. ו-29 שנה, מלאך בירושלים. ושם אמו, יהועדן מירושלים. אגב, מי היה המציאו, חוץ מזה שהוא מלך יהודה? הוא היה בנו של? של יואש מלך יהודה. מה קרה ליואש מלך יהודה? הוא מת, נכון? אבל איך הוא מת? רצחו אותו, נכון? נרצח. עשר אחר כך, כל שנה הייתה עצרת הזאת. ויעש הישר, ויעש הישר בני השם, רק לא בלבב שלם. ויהי, כאשר חזקה הממלכה עליו, כלומר, כשהשלטון שלו התבסס, ויהרוג את עבדיו המקים את המלך אביו. כן? חיסל חשבונות. הרגתם את אבא שלי, אני הורג אתכם. ואת ביניהם, מה עם הבנים של ה... רוצחים? לא המית. לא המית. הוא לא הרג את הבנים שלהם. מה החידוש הוא לא הרג? מה? מה הם עשו מסכנים? היה מקום כן להרוג אותם, או כדי להטיל אימה, או כדי שלא תיווצר שרשרת של גאולות דם וכדומה. אז זה היה מקום בעצם להרוג אותם ואת ילדיהם. אבל אומר את הילדים שהם הוא לא המית. למה? ואת ביניהם לא המית. כי? ככתוב בתורה. בספר משה, אשר ציווה השם לאמור, לא ימותו אבות על בנים ובנים לא ימותו על אבות, כי איש בחטאו ימותו. זה לא כתוב ככה. מה לא כתוב? אני עכשיו קראתי איך שזה כתוב. לא כך כתוב בתורה. לא נכון. במקום יומתו ימותו. בסדר, זה באמת שאלה. אבל על כל פנים, הוא לא הרג את הילדים, בגלל שכתוב בתורה בפרשת כי תצא, שאיש בחטאו יומתו, לא ימותו אבות על בנים. הבין את זה כמו שאתה כתוב, לא כמו רשב"א. אז הוא הבין לא כמו רש"י, לא כמו חז"ל. עכשיו, זה שחז"ל לא ידעו את הפסוק בדברי הימים, אני מבין, הם למדו גמרא. אבל בטוח שהמציאו למד גמרא. אז איך הוא לא מבין את זה? מה אתה רוצה? אי אפשר להגיד, יש עוד פסוק, אבות אכלו בוסר ושאלני בנים. אנחנו מספיק מסתבכים עם פסוק אחד, מה אתה מביא לי עוד פסוק אחר? אני עכשיו... סייע לרב. אני רוצה להבין את הפסוק הזה, בסדר? אני לא רוצה להבין פסוק אחר, בשלב הזה. לא שאני לא רוצה באופן כללי להבין את הפסוק האחר, אבל כעת אני מעניין בפסוק הזה. אז כן, מה זה אומר? זה אומר שהמציאו, כשהוא קרא את הפסוק בתורה, הוא לא קרא אותו כמו שהגמרא קוראת אותו. למה? מקריאת המלך. זה הקריאה של המלך. זאת אומרת, המלך יש לו אופן אחר לקרוא את התורה, ממה שלכהנים יש, ממה שהכהנים קוראים בתורה. או, זה מתחיל להיות מעניין. זה מתחיל להיות מסוכן. רגע, זה מתחיל להיות מסוכן, אני מסכים איתך. זאת אומרת, הוא קורא כמו קראי, או נגיד את זה אחרת, הוא קורא בתורה הנחיות למדיניות שלו. עכשיו, אם נסתכל לרגע אחד בפרשת שופטים. פרשת שופטים נאמר שהמלך צריך לכתוב ספר תורה. בפרק י"ז, פסוק י"ח. והיה חשיבתו על כיסא ממלכתו. וכתב לו, אגב שימו לב שזה מקביל למה שעשה המציאה, כאשר חזקה הממלכה עליו, כשבטו, זאת אומרת, כשמתבסס, לא מיד ביום שהוא עולה לשלטון, אלא כשהוא מתבסס. והיה כשבטו על כיסא ממלכתו, וכתב לו את משנה התורה הזאת על ספר מלפני הכהנים הלוויים. זאת אומרת, הוא לוקח מהספר של הכהנים הלוויים, מעתיק אותו. עכשיו, אני לא מבין, מצווה לכתוב ספר תורה, לפי הרמב״ם, כל אחד מישראל. מה השתנה המלך? שהוא כותב שני ספרים. עכשיו אני לא מבין, למה הוא צריך שני ספרים? אחד הולך איתו. אז שיקרא פעמיים באותו ספר. אחד הולך איתו. בסדר, שיקרא כל הזמן את אותו ספר איתו, מה יש, מה קרה? אז שיהיה קבוע על הזרוע, מה יש? אז זה כל הזמן יהיה לו ספר. זאת אומרת שאיך שהוא קורא בספר האחד, זה לא איך שהוא קורא בספר השני. הוא קורא בספר הראשון כמו כל יהודי. כן, למשל, הוא שואל את עצמו איך מכינים תה בשבת. אז הוא קורא בספר התורה. ושואל את הכהנים, איך קראתי, נכון? כן, ככה מכינים תה בשבת. לא ניכנס לפרטים, איך כן, אבל לא משנה. הוא למד מזה. מה? לא, המלך בתור יהודי דתי רגיל, בשבילו הלכה בדיוק כמוך.
מה שמחייב אותך, מחייב אותו. והמדיניות זה שונה. אבל כאשר הוא בא לדון את האומה, הוא קורא בתורה בהסתכלות אחרת, הסתכלות מלכותית. הרי מה כתוב אחר כך? והייתה עמו, וקרא בו כל ימי חייו. אמרו החסידים, מה זה קרא בו? מה הוא צריך לקרוא בו? את ימי חייו. וקרא בו כל ימי חייו. הוא צריך לקרוא בתורה את עצמו. צריך לראות איפה הוא כתוב שם. הוא עושה חיים שכאלה. מה? הוא עושה חיים שכאלה, בדיוק. נכון. עכשיו, למען נלמד, שימו לב עוד פעם את הביטוי, ליראה את השם אלוהיו. אותו ביטוי שמצאנו בהקהל, שכשהמלך קורא בתורה, זה נותן יראה, על האחרים, כשהוא קורא בתורה לעצמו, זה נותן לו יראה. למען נלמד ליראה את השם אלוהיו. זאת אומרת, כל פעם שמוזכר שהתורה מלמדת יראה, זה בהקשר של המלך. כאשר מדובר שהתורה מלמדת הלכות, זה ביחס לכהנים וללוויים. במילים אחרות, המלך אחראי על מה שנקרא מוסר התורה, או רוח התורה, כן? ביטוי קונסרבטיבי מפורסם, שהם אומרים אותו במקום ההלכה. פה זה לא במקום ההלכה, ההלכה קיימת. יש הכהנים הלוויים, הם מלמדים אותך, והמלך, לעומת זה, הוא גם קורא בתורה. עכשיו, זה מובן עכשיו מה שכתוב מסכת אבות. מסכת אבות היא הספר שמלמד יראה. יראת שמיים, מוסר. לכן שמה מסבירים לך, משה קיבל תורה מסיני, ומסרה ליהושע. איזה תורה הוא מסר ליהושע? את תורת המלך. ולכן יהושע אחר כך מסר לזקנים לוויים, עד שבאו אנשי כנסת הגדולה. כשבאו אנשי כנסת הגדולה, ונסתלקה השכינה מישראל, זה היה זמן שהפסיקה הנבואה, אז הם הרגישו צורך ללמד דברי מוסר חדשים. הם אמרו שלושה דברים, עד אז לא היה צריך. הנבואה הספיקה לזה. אבל אחר כך, היה צורך להגיד דברי מוסר. לעומת זה, מה שכתוב במסכת עירובין, זה התורה שבעל פה. איך אני יודע? למרות שבפסוק כתוב שהוא מסר להם את הספר. בגלל את הספר, כדי שילמדו את התורה שבעל פה של הספר. איך אני יודע? איך כתוב בעירובין? תנו רבנן, כיצד? סדר משנה. מה זה משנה? זה תורה שבעל פה. בסדר? ברור. זאת אומרת, זה יש לכם עוד דוגמה פה לזה שתורה שבכתב יש לה תפקיד אחד, תורה שבעל פה יש תפקיד אחר. תורה שבכתב מלמדת יראת השם, תורה שבעל פה מלמדת הלכה. כן, בבקשה, אדוני. אני מקווה שאני לא סותק קצת מהשיעור, אבל לפי מה שהרב מסביר עכשיו, כן? יכולה לבוא ממשלה בישראל ולומר לרבנים, אל תבלבלו לנו את המוח, כתוב בתורה מותר להחזיר שטחים, אסור להחזיר שטחים, אנחנו כרגע עושים מדיניות, מחפשים אטום לעם ישראל, נקודה לפי מה שאנחנו מבינים, והתורה בכלל לא רלוונטית לנושא הזה. למה? זה מתוך התורה. רגע, לא, אתה אומר מתוך התורה, וזה מתוך מה שרב אומר. אם המלך בא ואומר, תשמע, אני יודע מה היחסים שלי עם ארצות הברית, מה זה, מה זה, מה זה, אני עושה משהו טוב, למה שהתורה אומרת. זה לא קורה בתורה. זה לא לגמרי מופקע מה שאתה אומר, אני חוזר על השאלה. אבל אני אסביר מה הגבולות של מה שאתה אומר גם כן. אתה אומר ככה, לפי זה, יוצא שממשלה בישראל שהיא אחראית על המדינה. יכולה להגיד לרבנים, אל תבלבו לי את המוח עם הלכות, מותר למסור שטחים, אסור למסור שטחים. אני מכירה את המערכת יחסים שלי עם ארצות הברית, ולפי זה אני קובע. את הכוחות שלי וכו'. זה קורה בפועל. מה? והשאלה אם זה לגיטימי. זו השאלה. אם זה לגיטימי. זאת השאלה ששואל חיים. לפי מה שאני אומר, אין לרבנים מה לומר למלך, נכון? יש להם מה לומר, הוא לא חייב להקשיב להם. הוא חייב להקשיב להם, כן, גם אתה אומר. נכון. נכון, אז עכשיו בוא נענה לך. אין לו מחויבות כלפי הרבנים בקריאה המדינית של התורה, אבל הוא מחויב לתורה בקריאה המדינית של התורה. זאת אומרת, המלך יכול להגיד לרבנים, תשמעו, אני לא שואל אתכם איך לנהל את הקרב, למשל. אבל את מי הוא כן ישאל איך לנהל את הקרב? את התורה. וקרא בו כל ימי חייו. זאת אומרת. והתורה הטילה על המלך לכבוש את הארץ. זאת אומרת, למשל, זה כמו שבמסכת סנהדרין, יש דיון לגבי מלחמת מצווה ומלחמת הרשות. אין יוצאים למלחמת הרשות, אלא על פי בית דין של 71. כן? המלך רוצה לצאת למלחמת רשות, צריך לשאול את הרבנים אם זה בסדר או לא. אם הוא רוצה לצאת למלחמת מצווה, לפי זה, לא שואל. ואיך הוא יודע שזה מלחמת מצווה ולא מלחמת הרשות? מי הגדיר לו את זה? הרבנים הגדירו לו. כלומר, הוא שואל את הרבנים, אני רוצה לדעת, האם מלחמה כזאת היא רשות או מצווה? ברגע שהם אומרים לו מצווה, הוא סוגר את הטלפון. לא רוצה להקשיב יותר. למה? כי הם יכולים להגיד, נכון שזה מצווה, אבל נראה לנו שאסטרטגית לא כדאי לך. זאת אומרת, זה לא בעיה שלכם.
אני רק רוצה לדעת אם זה מצווה או רשות. אם תגידו לי שזה רשות, נקיים דיון אם כדאי לעשות את המלחמה הזאת או לא. עכשיו, זאת אומרת שבמלחמת מצווה יש איזה גבול. אבל מה? מי יגדיר? מה נתן את ההגדרות שזה מצווה או לא מצווה? בשביל זה יש סנהדרין. זה בהחלט נכון. עכשיו, אותו דבר יש לגבי המדיניות של המלך. נכון, המלך הוא לוקח השראה מן הכתוב בתורה שבכתב, הוא לומד מזה מהו הכיוון שאליו הוא צריך ללך, שלפיו הוא צריך לפעול. אבל הוא לא יכול ללכת נגד מה שכתוב בתורה. זה אתה איתי? גם אם הוא סבור... נגיד שהוא לא צריך לשמוע לרבנים, נגיד כדבר אחד שהוא לא צריך לשמוע לרבנים, אבל התורה הוא כן צריך? כן או לא? תענה לי. כן, זהו. עכשיו, התורה אמרה לו לכבוש את ארץ ישראל או למסור את ארץ ישראל? אבל אם הוא יוצא מתוך נקודת הנחה של לכבוש את ארץ ישראל, פירושו, סנקציות כלכליות, ועוד א', ב', ג', ד', אני יודע מה, להשמיד את כל האומות, זה יגרום לו לכל מיני דברים. צריך לעשות את זה או לא צריך לעשות? זה לפי השיטה שלך. נו. אני שואל, צריך לעשות או לא? צריך לשמור על לקיים או לא? זה השאלה, האם, אז בואו נבדוק בתורה שבכתב, האם התורה שבכתב אמרה לו להתחשב בלחץ בינלאומי או לא אמרה לו להתחשב בלחץ בינלאומי, זה מה שצריך לדעת. ואז הוא חוזר לסנדרים כדי לבדוק את הנקודה הזאת. לא, הוא צריך לקרוא כמו בן אדם, הוא צריך לקרוא בכתוב, נכון? אז למשל הוא רואה ש... איך קוראים לו? אברהם אבינו עליו ושלום, זכותו הגן עלינו. אמן. כן. היה לו שיחה מעניינת, מדיניות עם אבי מלך, מלך פלישתים, נכון? מלך גרר, אם נדייק. איפה זה גרר? לא. גרר זה לא עזה. גרר זה לא עזה. גרר, לפי התרגומים, זה מחצרים עד עזה. מה זה חצרים? לפי התרגומים? רפיח. כלומר, האזור שבין רפיח לבין עזה. נכון? זה האזור הזה. מה זה? איפה זה? יש גם גוש קטיף? איפה זה רפיח? איפה זה עזה? זה אישור עזה היום? אני לא מצליח להבין את השאלות שלך. איפה זה עזה? כך ימינה, שמאלה, ועוד פעם ימינה בכביש, אתה מגיע. בסדר? עכשיו, בין רפיח, אז המלך של האזור ההוא, שבין רפיח לעזה, פונה אליו, אומר לו, בוא נעשה שלום. אברהם, אולי תשבר ככה, אם תשקור לי ולני ולנכדי, מה זה אם תשקור לי נירי? אל תיקח את האזור שלי. מה אומר אברהם? שומע שאבי מלך רוצה שלום? אמר את המילה שלום. ויאמר אברהם, אנוכי ישבע. אני מסכים. קודם כל אני מסכים. לא בודק שום דבר. אז אבי מלך ממש מבסוט. אז פתאום אברהם רגע. והוכיח אברהם את אבי מלך על אודות באר המים אשר גזלו עבדי אבי מלך. אז כלומר, שכחתי שיש בינינו כמה סוגיות לא פתורות. זה קצת מאוחר, כבר הסכמת. והוא אומר, אבי מלך, לא ידעתי מי עשה את התפר הזה. הוא פונה לפי חול, ראש המנגנון המסכל, הוא אומר לו, וגם אתה לא הגדת לי. מה הוא נפי חול? וגם אנוכי, לא ידעתי בלתי היום, לא שמעתי בלתי היום. כן? אף אחד לא יודע. אז פה מה מתברר? שהם חסרי כל הגינות, נכון? מה היה צריך אברהם לומר? במצב כזה אני מבטל את ההסכם. מה עושה אברהם? ויקח אברהם צאן ובקר, וייתן לאבי מלך, ויכרתו שניהם ברית. איך קוראים לזה? מחוות. צריך לעשות מחוות. מספק חשמל. הוא ייתן מחוות, נכון? ויצב אברהם את שבע כבשות הצאן לבדיהן. שואל את אברהם, מה זה השבע כבשות? כי שבע כבשות תיקח מידי. בעבור תהיה לי לידה כי חברתי את הבר הזאת. כלומר, אפילו החומרים, כן, בשביל לעשות את הטקס, מסופקים על ידי אברהם. כל זה בשביל לעשות שלום עם רמאי. כן? מה כתוב אחר כך? ויהי אחר הדברים האלה, והאלוהים ניסה את אברהם. ויאמר אליו אברהם, ויאמר הנני, ויאמר קח נא את בנך, את יחידך אשר אהבת, את יצחק, ולך לך אל ארץ המוריה, ועלה הוא שם לעולה. מה זה הסיפור הזה? בגלל הסיפור עם אבי מלך, ציווה עליו לשחוט את בנו? פשוט מאוד, הקדוש ברוך הוא אומר לו, תשמע, נתתי לך בן, נכון? בשביל מה נתתי לך בן? כדי לרשת את הארץ הזאת. אתה לא רוצה את הארץ? תחזיר לי את הבן! אז המלך יכול לקרוא בתורה. נכון, אתה צודק. רק שיקרא בתורה. אבל יצחק?
בסדר. גם היה לו בריטים עם אבימלך, לא? שם זה לא על הארץ, לא נתן לו את הארץ. כן. ראינו שהמלך, לפני שיוצא למלחמה, חייב לבוא לכהן הגדול, להורים ותומים. לא, זה במלחמת הרשות, לא במלחמת מצווה. הלאה. יש פה כמה שאלות. שלום, לא הבנתי, למה אי אפשר להבין את הפסוק בתורה כאילו בא לומר לסנהדרין שלא יהרגו בן בכלל, בגלל אב, ולא כפי שהסביר הרב שבו לא יכול, אני צריך לעצמי שהמשך השאלה זה להעיד וכו'. כי לא כך הבינו בגמרא, מה אני אעשה? טוב, שתיים, למה יראת השם היא מוסר? זה הגדרה. אבל בשיעור אחר הרב אמר שהתורה היא לא ספר הלכה. איך אם כן יכול המלך להוציא יסוד הלכתי מהתורה? הוא לא יוצא, הוא לא מוציא יסוד הלכתי, הוא מוציא יסוד מדיני, הנחיה מוסרית. כוללת למדיניות שלו, כי הרי המלך איננו מחויב בכל דבר לדין תורה. כשהמלך מחליט להרוג מישהו, האם הוא הורג אותו לפי חוקי הריגה בבית דין? לא. הוא הורג מי שנראה לו, כשצריך. בסדר. לכן יש תורת המלך ויש תורת הרבנים, כפי שכותב הר"ן בדרשותיו, שהמלך בא להשלים את מה שהתורה מחסירה. כלומר, המלך פועל בתוך שיקולים של תקנת המדינה, תקנת הציבור, ואילו הסנהדרין באים כדי להשרות שכינה דרך המשפטים שלהם. ולכן ההלכה תהיה שונה. כן, בבקשה, אדוני. דרשות הר"ן. על סום תשים עליך המלך. זאת אומרת שהיום כל אדם שעובד במשרד ממשלתי, הוא חושב שהדרך המדינית היא טובה יותר מהדרך ההלכתית, למשל בהשבת אבידה או בכל מיני דברים אחרים, יכול לעשות את הדרך האחרת? אתה שואל שאלה יפה. האם אדם שעובד במשרד ממשלתי וחושב שהדרך המדינית טובה מהדרך ההלכתית יכול לעשות אחרת מן ההלכה? תשובה. לא. מתי זה אפשרי? זה אפשרי כשמערכת המשפט בנויה באופן כזה שדיני התורה הם לגיטימיים. כלומר, אם יש דין תורה, במדינה יש דין תורה, יש בתי משפט של חכמי ישראל. בנוסף לכך, רוצה המלכות לתקן תקנות, אז היא יכולה. אבל אם היא מתקנת תקנות במקום דין תורה, אז היא לא יכולה. הבנת? כיוון שהיום מדינת ישראל אינה מכירה בסמכותו של בית הדין הרבני, אינה מכירה בסמכותו של בית הדין הרבני, אתה לא יכול למשל לתבוע את חברך בפני בית דין רבני על זה שהוא דפק לך את האוטו, אתה לא יכול, פשוט מאוד. הוא אומר, הוא רוצה לבית משפט, אתה לא יכול לתבוע אותו בפני בית דין רבני, אז זה הופך בתי דיני של המדינה לערכאות שאסור לגשת אליהן. טוב, כן, אבל אני עכשיו לא נכנס לזה, תעשו לי טובה. אם זה שאלה בנושא, אני לא רוצה לענות, כי אני רוצה להתקדם בנושא של מבוא לתורה שבעל פה. כן. למה כתוב שיהושע מסר לזקנים? זה היה ראוי שהכהנים ימסרו לזקנים, ויהושע ימסור לשופטים או למנהיגים הבאים. אתה שואל מי זה הזקנים שיהושע מסר להם? זה ברור שזה לא הזקנים שמשה מסר להם. כי הרי בפסוק פרשת וילך, כתוב שהוא מסר לכהנים ולזקני ישראל. אז יהושע לא צריך למסור לזקנים, כבר הם קיבלו ממשה. אלא מדובר בזקנים אחרים. מה זה הזקנים שיהושע מוסר להם? השופטים. זה הכוונה. זאת אומרת, כל המסלול של אבות זה מסלול מדיני. זה מדיני מוסרי, כל המסלול של מסרת אבות לפי זה הוא מסלול מוסרי, כלומר מדיני. כן? פוליטיקה זה מוסר, לפחות בעם ישראל. כן. טוב, אז זה היה כדי שאנחנו נבין את ההבחנה בין תורה שבכתב לתורה שבכתב. זה אחת ההבחנות, רציתי פשוט להדגיש את הדבר הזה. כן, בבקשה. מה הצד השווה בין זה שהגוי גם כן מכוונת אליו התורה שבכתב אותה מלך? פה אתה שואל, לכאורה, שזה פירוש נוסף לפירוש שנתתי בשיעור הקודם. שבשיעור הקודם אמרתי, בשביל מה נכתבה התורה שבכתב? בשביל הגויים. ועכשיו אני אומר שהתורה שבכתב נכתבה בשביל המלך. תשובה, אז אותו הדבר. מה אנחנו רוצים ללמד את הגויים? האם אנחנו רוצים ללמד את הגויים כיצד לנהל את ענייניהם הפרטיים או את ענייניהם הציבוריים? זאת השאלה. ונברחו בך כל משפחות האדמה, מדובר פה על תורה מדינית. גם שבע מצוות בני נוח. כן? יש מצווה שביעית אצל בני נוח, בתי דינים. זאת אומרת, אנחנו מלמדים אותם כיצד להקים את המשטר של החברה שלהם. ולכן זה אותו הדבר. בסדר?
אם אתה רוצה ללמד אותם מוסר פרטי, אתה לא צריך התורה בשביל זה. פשוט ההשפעה המוסרית של עם ישראל גם כן יכולה להשפיע, להקריא. טוב, עכשיו, אחרי כל ההקדמות האלה, אני מציע שאנחנו ניגש לגופו של עניין. עכשיו אנחנו נלמד דברים משעממים. כלומר, לא באמת, בהחלט, הכוונה של השיעור הזה הוא בכללו להיות שיעור משעמם, שמספק ידיעות טכניות שבלעדיהם התלמיד ישיבה נשמע מצחיק. הרי יש פה עוד שאלה. שתי שאלות. החבר'ה מדובדבן, זה השואל. טוב, נו. יצחק לעומת אברהם אומר, מדוע באתם אליי? כי סניתם אותי בערך. אך גם הוא, בסופו של דבר, עושה בריד עם המלך, שם רשעים מרקב. ותודה לרב. כן, אבל הוא כבר היה תקוע עם ההסכם. לא היה קל לבטל את זה. אפשר להפר, הסכמים? אפשר, אבל צריך למצוא את התחבולות. זה לא... מה הסכם, הרב? תחבולות. כן. אומר אברהם, אולי בכוונה, אנוכי שבר, זה מה שאומר, אני חושב רשי, ולא בני בניי. אבל הוא לקח על עצמו את ההתחייבות, ולא לגבי... כן, אבל בכל זאת, אבל עדיין בנו של אבימלך היה חי. זה באמת הוא היה מחויב. שקור לי ולניני ולנכדי, נכון? עכשיו, יש בספר יחזקאל, שיחזקאל הנביא בא בטענות חריפות נגד צדקיהו מלך יהודה, על זה שהוא הפר את בריתו עם נבוכדנצר. לכאורה, הברית עם נבוכדנצר נכפתה עליו עם אקדח על הרקה. אף על פי כן, כן? זה, עשית הסכם, אתה לא יכול סתם ככה לבטל, צריך למצוא איזה תחבולה. האם אני מחויב על פי ההלכה לעצור באדום? מה, ברכב? ברכב בוודאי שאתה מחויב. אני רוצח. אם לא, אתה עובר על הלכות רוצח, מה אתה אומר? כתוב במפורש לא לכרות ברית עם יושבי הארץ, אבל זה אחרי זה, זה לא בזמן אברהם יצחק. אבותינו קיימו את כל התורה לפני שהיא ניתנה. הם היו צריכים להרגיש את זה. קשה להסכים עם זה, כי אברהם התחתן עם חצי אחותו, ונתן לשלושת... יש לך הרבה שאלות, בסדר. ונתן לשלושת המלאכים... בשר וחלב. כן. כן, נכון. קשה להסכים. לא, זה קשה להבין. אני גם כן קשה לי להבין, בכל שלא קראתי את הפסוקים האלה. אלא מה המשמעות של האבות קיימו את התורה? צריך להבין מה זה, זאת אומרת שהם קיימו את התורה שלא ניתנה. הכוונה שההתנהגויות שלהם, הספונטניות, הופכות בבוא הזמן למצוות שלנו. בסדר? ולכן יש תביעה כלפי אברהם, במיוחד שלגבי כריתת ברית עם אבימלך, אם כבר אתה שואל, הרי הקדוש ברוך הוא כבר אמר לו, לזרעך אתן את הארץ הזאת. כן, אבל זה כללי, זה לא אומר איך זה יקרה, באיזה... אז רואים שהכתוב אמר בדיוק איך זה היה צריך לקרות. כן. למה בחלוקת הארץ עם בני גד וראובן, משה רבנו היה צריך להעמיד גם את ישוע שהוא המלך וגם את הכהן? מספיק אחד לכאורה. כשהוא נתן את הארץ עם בני גד... כן, שעשה להם את התנאי. אז כנראה, אתה שואל למה הוא פונה גם ליהושע וגם לכהן? כן. כנראה שיש צורך בשמה בשני ממדים. עצם החלוקה של הארץ, זה צריך לעשות על ידי השלטון, כן? כלומר, להנחיל את הארץ צריך מי שיש לו כוח להפקיע, וזה המלכות. אבל זה היה בגורל, זה היה גורל. כן, אבל... יש גם לאלה תחלק את הארץ. זאת אומרת שצריך, יש כוח בידי בית דין, זה כבר מפורשת במסכת גיטין, אני לא יודע מה אתה רוצה. שלניסים היה כוח של הפקעת ממון. כי אם לא, אז יכולים להיות טענות, למה נתתי לי את החלק פה, את השדה שם? הרי הגורל קבע איזה שבט יקבל מה. אבל לא קבע על כל אחד ואחד. לכן היה צריך בית דין שעלו מלהפקו עם המונה. וזה צריך להיות משהו שיש לו דין מלכות. לכן זה יהושע שם. יחד עם זה יש גם דיני תנאים. דיני תנאים זה שייך לכהנים ולדבים. בסדר? טוב. יש פה עוד שאלה. מתי אברהם עושה תשובה בקשר לארץ ישראל? ומדוע בסופו של דבר יצחק ניצל? האם היה שינוי? איפה? אברהם עושה תשובה בקשר לארץ ישראל כשהוא קונה את מערת המכפלה. ומדוע יצחק ניצל? בגלל שאברהם לא נתן את כל הארץ אלא רק את גוש קטיף, ולכן ברוך השם רק פחד ולא יותר מזה, לא נשחק. כן, אם לא, לא היינו פה כדי לספר על זה. מה? על האדום, האם צריך לעצור באדום? הולך רגל, הולך רגל זה תלוי. אם אתה, האם מותר להולך רגל לעבור באדום, אז בואו נחלק.
אם יש מכוניות, אסור. אם אין מכוניות, זה מתחלק כך. אם זה בחיפה, אסור. מדוע? כי בחיפה זה הדת. צריך לכבד את הרגשות הדתיים. אתה רואה, בחיפה הרמזורים הרבה יותר ארוכים מאשר בירושלים, שקצת ניסיון בזה. וביום חמסין אדיר, אתה רואה זקנה, שאתה רואה שכבר 40 שנה היא בהסתדרות, והיא עומדת בגלל שזה החוק. כן? והיא תחכה שיעברו 3 דקות בחום הכבד, כשאין אוטו לא מקילומטר מכאן ולא מקילומטר משם, רק בגלל שזה החוק. אז אם אתה עם הכיפה שלך עובר, אז עוד יגידו שאתה הרגת את רבין. דבר אחד. וכן, זה, אז לכן שם זה בוודאי אסור. דבר נוסף, גם בירושלים, במקום שהנורמה היא לשים פס על החוק אם אין מכוניות, אין לעשות כן במקום שבו יש ילדים שרואים אותך, משום שאתה מלמד אותם לעבור והם לא זהירים כמוך, כי אין להם את היכולות שלך. ברור. זהו, אז אסור וזהו. לא, יש מצבים שמותר. אז אני אומר, אם אין רכבים ואין ילדים ואין חילונים, כמה עברו וחשבו שאין? צריך להסתכל טוב טוב. טוב. זרם לא חשבו את זה שום דבר. טוב, אם לפי המדרש, התורה... וואי, וואי, וואי. אברהם היה בן נוח ולכן הוא מותר באחותו מצד אביו. נכון, הלאה. אם לפי המדרש, התורה שבעל פה אינה מתאימה לגויים, עשו... התורה ש... אני לא יודע, זה תורה שבכתב או שבעל פה, לא משנה. אז עשיו לא רצה את לא תרצח וכו'. מדוע כאשר היא תבוא דרך עם ישראל, פתאום היא כן תתאים להם? בגלל שיש דיאלקטיקה היסטורית. במשך הדורות יש גם ישראל השפעה. איך כתוב בספר זכריה, פרק ב', רוני ושמחי בציון, כי הנה ניבא, ושכנתי בתוכך נאום השם, ונלוו גויים רבים אל השם ביום ההוא. זאת אומרת, כשעם ישראל חוזר לארצו, זה גורר לתנועה של אומות העולם כלפינו. ונלוו גויים רבים אל השם ביום ההוא, ולהמשיך את הפסוק או לא? הפסוק מזה הזה, אני מקווה שלא יפגע באף אחד. ונדבו גויים רבים אל השם ביום ההוא, והיו לי לעם. מה? מי זה עם השם? זה אנחנו. אתם מבינים, נדבו גויים, אומות שלמות, אל השם ביום ההוא, והיו לי לעם. מה? כל העדות. זה לא כל כך פשוט. כן, אבל זה רחוק מלפשוטו של מקרא. בוא נמשיך את הפסוק. והיו לי לעם, ושכנתי בתוכך. זאת אומרת, שאף על פי שהם יהיו לי לעם, אבל שכנתי בתוכך. ונחל השם את יהודה חלקו על אדמת הקודש. מה? לא. לא. המשך הפסוק זה לא נאום השם, מצטער. המשך הפסוק זה וידעת כי השם צבאות שלחני אלייך. בסדר? כי זה לא מה שרציתי לצטט. ונחל השם את יהודה חלקו. ונחל השם את יהודה חלקו על אדמת הקודש. ובחר עוד בירושלים. זאת אומרת, אחרי שנאמר שהיו לי לעם, אז יהיה אחר כך, ונחל השם את יהודה חלקו על אדמת הקודש, ובחר עוד בירושלים, שתהיה בחירה נוספת באומה הישראלית, לפי מעלתם אז. כלומר, כשאומות העולם יגיעו למדרגה שהם יכולים להיקרא עם השם, אז עם ישראל עולה למדרגה עוד יותר עליונה. כמו שכתוב, ואתם תהיו לי ממלכת כהנים. כלומר, מה שכעת מצוי רק אצל הכהנים, עתיד להיות מצוי בכל האומה הישראלית, שאנחנו נהיה כהני האומות. אז מה יהיה עם הכהנים שלנו? מה הם יהיו? יד כהן גדול. כהן גדול, מה יהיה? סופרמן. כן, אתה אומר? הרב יכול להסביר מה הייתה השאלה? זה רמח"ל מפורש באדיר במרום. מה אתה אומר? הרב יכול להסביר מה הייתה השאלה? כי לא הבנתי מה הרבנה כל כך. הוא שואל ככה. אנחנו רואים שהקדוש ברוך הוא סובב על כל האומות כדי להציע להם את התורה, הם לא רצו. נכון? כתוב שבני אדום לא רצו משום לא תרצח, בני ישמעאל משום לא תגנוב וכו' וכו'. אז מה פתאום לעתיד לבוא זה משתנה? מה משתנה? אז אני אומר, כי הוא אומר, למה כשזה עובר דרך עם ישראל זה פועל? אז אני אומר, כשזה עובר דרך עם ישראל זה פועל, בשביל זה עם ישראל קיים, לא? ונברחו בך כל משפחות האדמה, אז יש איזה פעולה. מה, אנחנו פסימים לעולמי עד? לא, יש איזה כוונה של תיקון העולם כולו. האם יש הקבלה בין תורה ושבכתב, ותורה, הוא מכוון תורה שבכתב, ותורה שבעל פה, לארון הברית הראשון והשני, לפי המדרשים שיש שני ארונות. רעיון יפה,
שהרי באמת, האחד, לפי הדעות שהיו שני ארונות ברית, אז האחד יצא למלחמה, אז זה שייך למלך, והאחד נשאר במקדש, זה שייך לכהנים. כן, אז באמת זה חלוקה אפשרית, אני לא חשבתי על זה. טוב, אז עכשיו לגבי הדברים המשעממים שאנחנו נלמד מכאן ואילך, אנחנו נלמד את סדרי הספרות. אז אנחנו בשיעור הבא, בעזרת השם, נעסוק במבנה של התנ"ך, מבנה בכלל של התורה, אחר כך מתוך כך המבנה של נביאים וכתובים, תאריכים קצת, ואחר כך אנחנו נעבור לסדר הדורות. כל טוב, שלום.